אוקיי, אז אנחנו בחלק השביעי של פרל. היום אנחנו נתחיל להכיר פונקציות נוספות, נראה איך עובדים עם סטרינגים, נראה פונקציות כמו join, split, unpack, איך לעשות formatted לאוטפוט ולהפיק דוחות יפים יותר. אז בואו אנחנו נצר פה function, קובץ חדש, function.pl. אוקיי, אז הפונקציה הראשונה שאנחנו נכיר זה split. בוא נניח שאני מקבל קלט מקובץ, כרגע אנחנו עוד לא יודעים איך לעבוד עם קבצים, אז אנחנו נעשה את זה. נעשה פה משתנה בשם דאטה, ונגיד שהמשתנה הזה מכיל את השם, שם של מישהו, כדורון, פסיק, ואפשר גם רווח. אוקיי, בוא נעשה רווח. גר איפה תל אביב נגיד, חיפה. אוקיי, טובי בסקטבול. וכולי. אוקיי, עכשיו אם אני רוצה להפוך את הסטרינג הזה, אוקיי, לקבוצה של איברים, אני רוצה להפריד אותם, ואחר כך נניח שאני רוצה לעשות עליהם משהו, אוקיי, לא נוח לעשות... על הסטרינג הזה לא נוח מאוד לעשות, להוסיף, נגיד שאני רוצה את, לראות לפי השם, אם השם הוא X, או נגיד שאני רוצה על כל מי שגר בחיפה לבצע משהו. אז אני כמובן יכול ללכת ולעשות פה, יש פה כל מיני פונקציות שעובדות על סטרינגים, אוקיי, שמחפשות, נגיד אפשר עם רגקס, שאנחנו נראה בהמשך. אפשר לראות שכל מי ש... אפשר לחפש את המילה חיפה או בסטרינג הזה. אוקיי, אז בוא נניח שאני... רוצה לעשות מניפולציה למילה חיפה או אוקיי? אז עכשיו אנחנו צריך להפריד אותו, דרך נוחה יותר תהיה להפריד אותה, ואנחנו עושים שטרודל דאטה. שימו לב, בכוונה עשינו את שטרודל דאטה כדי להראות שדולר דאטה ושטרודל דאטה הם אמנם אותם שמות, אבל זה מה שנקרא טאג גלוב שונה. אוקיי, זה כאילו איברים שונים, זה מרחבי כתובות שונים, זה זיכרון שונה. פרל מתייחס אליהם כאל דבר שונה. ופה אני יכול לעשות split, להשתמש בסplit ורווח. זה הספרטור. ולתת לו את הסטרינג. עכשיו בוא נדפיס את המערך כדי לראות שלפחות קוד שלי תקין, נעשה אקזקיוט. וכן, אנחנו רואים שהקוד שלי תקין והוא ביצע את הפעולה הזאת. אוקיי, עכשיו בוא נניח שהדאטה שלי בוא נגיד שאני מדפיס דוחות למסך, אוקיי? לא יודעים מה לפני זה, לפני שנעבור לנושא הזה, בוא נניח שיש לי דאטה בצורה הזאת. אני דורס את הקודם, אז זה בסדר. אני אפילו נקרא לו דאטה 1. אני מניח שזה מופיע ככה. נגיד לצורך חיסכון במקום, כי בסך הכל space, אוקיי? הוא תופס מקום של תו, זה space זה תו. זה ASCII character 32, אני לא טועה. אוקיי, עכשיו איך אני מפריד ביניהם פה? אוקיי, אין לי דרך קלה, אני לא יודע איפה מסתיים השם ואיפה, נגיד שבא מישהו לא מישראל, הוא לא יודע מה זה דורון, הוא לא יודע מה זה חיפה, אולי הוא יודע מה זה חיפה, בסקטבול הוא בטוח כנראה יודע. אבל הוא לא יודע נניח איפה זה מסתיים ואיפה זה, הוא לא יודע לעשות את ההפרדה הזו. אז יש לי פונקציה נוספת שאני יכול להשתמש בה שנקראת unpack, שלמעשה אני אומר בדיוק היא, השימוש שלה הוא ייעודי ספציפית. אם יש לי records, מבנה נתונים, אם אני מקבל דאטה שהוא בפורמט אחיד, זאת אומרת שאני מחליט
אוקיי, מחליף לדוגמה שאני משריין דורון, השם יהיה נגיד עד 30 תווים. אוקיי, אבל אז כמובן אני צריך לעשות את ההפרדה עם ספייסים פה. זה מיועד אם אני רוצה פשוט להפריד סטרינג, אוקיי, ואין לי רווחים ביניהם, אבל אני מכיר את הדאטה, אני מבין את המשמעות שלו, אבל אני רוצה פשוט להשתמש בזה. אז אני פה מחליט $100 מהם, פה זה יהיה דולר CP ודולר הובי. ואנפק, ופה אני נותן לו את הסטרינג, A5, חמישה תווים עבור הדורון, חמישה תווים עבור חיפה, ועשר תווים, עשרה תווים עבור ה-CT, ופה אני נותן לו כמובן את הדאטה שלי. עכשיו אני יכול להדפיס את זה, בוא נראה, דולר נאמיז, דולר נאמ, בוא נגיד דולר CT לצורך דולר הובי, שורה חדשה. אוקיי, ואנחנו רואים שהוא הדפיס לנו את הסטרינג שהוא פתוח. בוא נניח שאני מקבל דאטה אוקיי, בצורה הזאת. נגיד יש פה את הדאטה הזה, דורון חיפה בסקטבול. בוא נעשה את הפרינט לזה. נעשה, מככב את כל אלה, ככה אנחנו עושים אומרים שלא לבצע. טוב, עכשיו, דאטה אחד שלי מורכב. נגיד מניר. אוקיי, וזה נגיד תל אביב ונאפינג או נגיד פוטבול. אוקיי, אז בואו אני אדפיס נגיד פרינט באותה דולר דאטה נקודה פסיק ובאמצע שורה חדשה ופרינט דולר דאטה אחד. שימו לב שהם הדפיס את הכל, אבל הוא הדפיס בדיוק את מה שאמרתי לו להדפיס. שימו לב שזה הדוח, הוא לא יפה, הוא לא קרי, הוא לא ברור. איך אני יכול לעשות אותו יותר קרי? זה באמצעות פונקציית מערכת. יש כל מיני פונקציות שנקראות באמצעות printf. אוקיי? שזה למעשה אני עושה פורמט, אני מפרמט את האוטפוט שלי. הופך אותו למעוצב. דוח מוצא ואז הופך אותו לדוח צורך העניין. יש כמובן אפשר להשתמש ב-sprint f שזה השמה לתוך משתנה buffer, אני לא אראה את זה כרגע. ואז פה בתוך הפרינט f שלי אני רושם פה את למעשה את זה החלק שמעצב את הדוח. זה אומר מה המשתנה השמאלי, אוקיי? אוקיי, איך המשתנה השמאלי שלי יעוצב. בוא נעשה את זה, נגיד שאני רושם שלנם אני מקצה 20 תווים, אז אני רושם פה אחוז 20 ו-S זה עבור סטרינג, שזה ערך שהוא סטרינגי. נגיד שאני גם לעיר נותן 20 ונגיד להובי בוא נגיד גם 20. כמובן את כל זה במרכאות פסיק. בוא נחזיר פה את הספליט שלנו. בוא נגיד פה, כיוון שזה מערך, אז אוקיי, אז בוא נעבוד
כאן זה יהיה דולר דאטה 0, דולר דאטה 1, דולר דאטה 2, שורה חדשה זה לפה. כאן אני סוגר את ה... כן, נראה בסדר. ועוד printf. כמובן שאנחנו נעשה את כל זה בתוך לולה מסודרת, לא לרשום כפול, אבל כרגע אנחנו עוד לא עבדנו עם קבצים. כשנעבוד עם קבצים ושהכל יהיה יותר אוטומטי, אז אנחנו נחזור לדוגמאות האלו ונשפר אותן. בואו נעתיק את החלק הזה. וכאן נרשום פשוט את הדולר מאה. פסיק דולר סיטי, פסיק לובי. נפסיק. פה אני יכול לשים שורה חדשה שיקפיץ אותה. שורה חדשה. וזה נעלם. אוקיי, בוא נריץ את זה ונראה שהכל תקין. אוקיי, ושימו לב, אוקיי. פה כרגע אתם רואים שיש פה איזה אלמנט של ייצור, אבל שימו לב שפה משהו לא, הוא חתוך לי כאן. הוא לא בסדר. בואו נטס את הפונקשן. וזה תל אביב, וזה חותך את הדאטה. אוקיי, שימו לב למה. כי הנפק שלי, אוקיי, הוא לא מתאים לדאטה הזה. אני פה צריך לשנות ל-3, אפילו נגיד ל-4, שיקח גם את ה-space. שימו לב שהוא היה ל-5, הוא פשוט לקח את כל זה. אוקיי, אז בגלל זה הנפק הוא יותר, הוא מיועד לדברים שהם קבועים, אוקיי, ש... הייתי יכול להשתמש במשהו קבוע, אז הייתי צריך פשוט לעשות את הספייס, נגיד אם זה A5, A5 קבוע, אז הייתי צריך לדאוג שהדאטה שלי יהיה בהתאם. זאת אומרת לדאוג שפה יהיה את המרווח, אתם רואים? ואז פה תל אביב, כמובן ש-A5 לא מספיק עבור תל אביב, זה מספיק עבור חיפה, אז בואו נגיד שאנחנו נותנים לו. בסדר, אז למעשה אנחנו עושים פה את הפורמט, דואגים לו כבר פה. אתם רואים, אנחנו דואגים לפורמט פה, וזה במקום האחוז 20%. אוקיי, אם אנחנו נלך... נככב את זה רגע. אז בוא נגיד שאני נותן פה... זה אמרנו שניתן A20, A30. אני צריך לדאוג שיהיה לי את המרווח המתאים פה בנתונים שלי, זאת אומרת שאני חייב להיות 10 תווים. וכמובן שזה לא יפה לעין, ואנטק זה משהו מאוד מאוד לא יצא לי אישית להשתמש בו. הקוד, אז זה רק לצורך שלמות, אם נתקעים ואין מרווחים בין הדאטה שלה, אנחנו מקבלים דאטה בלי מרווח, אז לדעת שזה קיים. אוקיי, אז בואו נחזור למעשה נתחף גם את זה. בואו ניקח את הספליט. ונכניס אותו לפה. ופרינט. שניהם נכנסים לדאטה, אז בואו אנחנו ניקח את הפרינט הזה, נשים אותו למעלה. כשנתקדם אז כמובן נעשה את הקוד יותר יפה. ואת זה נמחוק. אוקיי, בואו נראה. עכשיו אנחנו רואים שהקוד שלנו יותר מוצר, ושימו לב שזה מה שנקרא right justified, זה מיושר לימין. אוקיי, אני רוצה ליישר את זה לשמאל.
אוקיי, אז אני יכול להשתמש פה במינוס. אני שם פה מינוס, מינוס. לא באמת. מינוס. ומינוס. ואנחנו רואים שזה מיושר יותר יפה לעין. אמנם זה אותם נתונים, אבל בואו נשנה את זה לדולר דאטה. אז אנחנו, אתם רואים שזה גם נתונים אחרים, אנחנו מקבלים את זה מפורמט לדוח יפה יותר ויותר ברור. עכשיו אם אני, יש פה כמובן printf תומך במלא דברים, אם נניח שאני מכניס פה נתון מספרי, אוקיי, נגיד שאני מוסיף פה כמה שהכדורסל הזה עלה לי נגיד, או בוא נגיד שהכדורסל הזה עלה לי, בוא נעשה אותו באמצע, נגיד שהוא עלה לי 99.99.0. אוקיי, והפוטבול, הכדורגל, עלה לי 67.799. סתם, ככה יצא לי. בואו נוסיף פה עוד תמיכה למשתנה החדש שהוא הוסף. הוספנו עוד דבר, אז צריך להגדיל פה את ה... פסיק. דאטה 3. פסיק דאטה 3. אוקיי, אז פה קצת גלגל הצידה. אוקיי, פה הוא לא מציג לי את ה... אתם רואים, הוא לא מציג לי כי אני גם צריך להוסיף פה. אוקיי, ואז אני צריך להוסיף פה. בוא נגיד אנחנו עושים אחוז מינוס, בוא נגיד נשאיר את זה לצורך העניין, נגיד שאני אומר זה יכול להיות עד 10 תווים, בוא נגיד 10D. אחוז מינוס 10D. בוא נראה מה זה ייתן. אוקיי, שימו לב, קודם כל אנחנו רואים שיש את כל הקלט, אבל שימו לב, א', שהוא חותך לי את ה-99, את הערך העשרוני הוא חתך לי. אוקיי, אז ולמה הוא חתך? כי השתמשתי באות D. D זה למעשה דצימל. אם אני רוצה שישמור לי על הערך הזה, העשרוני, אני צריך לשום ב-F. מורד שוב, ועכשיו אנחנו רואים שאיך הזה מופיע. עכשיו, אנחנו רואים שה... ערך המספרי, אנחנו רואים שהוא מה שנקרא מיושר לשמאל, אוקיי, הוא מיושר 10 תווים, אבל ערך מספרי בדרך כלל אנחנו נרצה ליישר לימין, לא נרצה, מספר הוא תמיד מיושר לימין וערך קרקטר הוא מיושר לשמאל, לכן פה אני ארצה אפילו להוריד את המינוס, שזה יהיה מיושר לשמאל. אוקיי, ואנחנו רואים פה שיש פה איזה שינוי קל, אנחנו לא רואים את זה כי אין לנו כותרות, אבל למעשה מה שעשיתי, אישרתי, שימו לב שהוא הוסיף פה אפסים. למה הוא הוסיף אפסים? למה אמרתי לו 10 תווים? אז הוא למעשה ממלא את זה באפסים. כן, אתה יכול להגיד לו פחות, אני חייב להגיד לו תשמע. זה הולך להיות עד 5, אני רוצה עד 5 תווים אחרי העשרוני. אוקיי, אני יכול להגיד לו 5F. ופה, כמובן ש...
אוקיי, ואז, אוקיי, 5,000 אחרי סכומי, ו... אוקיי, אז פה למעשה, הוא עשה לי 5,000 אחרי הסכומי, בואו נגיד שאני רוצה להגיד לו 3. אוקיי, אז הוא למעשה מוסיף לי בהתאם, כמובן שזה לא מה שציפיתי, אבל אפשר להיכנס לפרינט-אף, אפשר להיכנס פה לאינטרנט, לראות כל מה שרוצים לדעת על פרינט-אף. אפשר דרך אגב לעשות לפרל דוק פרינט-אף, ואני צריך להתקין את הפקאג' של פרל דוק, אז אני מקווה שהוא יתקין את זה למודולים הבאים. בכל מקרה פרינט-אף תומך בהרבה דברים, אני לא רוצה כרגע להאריך את הוידאו, אבל אני חושב שזה ברור פחות או יותר.